top 10 people who ask your opinion. For... אסור לך לחשוב. היי יואו! מה משפריץ לך באיזה חדר? לא הבנתי מה הוא. שובר. רחוקה מהבית. קוניאן לא בבית שלו, הוא כבר מעל 2.5 שבועות לא בבית בגלל המלחמה. נו, תראה! רק מלחמה קמת המלחמה! שומע? אני גם חולה. אני גם חולה. הלילות ארוכים בלי לדעת למה בורחת אנחנו חזקים, אנחנו טובים, יש איתנו בחור עם כיפה. הלאה לוחמים! היידה! תקשיבו! כתוב! להיכנס! אני נפל! הורידי אותי על הקיר! הורדתי אחד נראה לי. שומעים לפני שאתם מתים תגידו לי צעי. יופי, מה אתה ימין? נקיף את הפאק. אני רק רוצה להגיד דבר אחד, בסדר? דבר אחרון. רק להפסיק לחשוב. אנשים עייפים רצים. אני פה שוטר! היינו פה כבר קודם בתפקיד הפוך. פשוט בגלל מציבה שלט, תמסר עליך. מה אתה אומר? אני איתך עם הרבה. אחד נוצר כמעט, נוצר עצרו את הבצדים שתכף איפה אני צריך. תשלחו פאניק. זה ליד הבסיס. תשלחו פאניק בכל זאת, שיהיה כרונה. תשלח פאניק אני מגיע. להגיב לירי בפלטו, באזור 1, 5, יש פרצה בגדר בין הגפנים, בין ענבי הכרם, שואלים מחבלים, מייללים ונר